טוב, אז אני באתי לספר לכם קצת על הסיפור של וויקס, על ההיסטוריה שלנו, וקצת מהדברים שלמדנו על הדרך, עד שהגענו ל... אנחנו כבר מעל 40 מיליון משתמשים. כשהתחלתי לעשות את המצגת הזאת, לפני שנתיים, היינו, זה היה המצגת, איך הגענו ל-10 מיליון. ומאז כל... עד שהצגתי אותה, זה כבר 12. ועכשיו כל פעם שאני מציג את המצגת, אני צריך לחזור ולהתקן את המספרים, כי זה פשוט, זה משתנה בקצב, שזה מאוד משעשע. אבל קצת נסביר קצת מה זה וויקס, קצת של... נזכיר מה אנחנו ומה אנחנו עושים. וויקס זה בעצם כלי לבניית אתרים, שבן אדם יכול לבנות לעצמו את האתר, בתוך הבראוזר, בלי שום ידע טכני. האתגר כאן הוא בעצם בלי ידע טכני. בן אדם שהוא יכול להיות בעל מספרה, בעל חנות, בעל כל עסק קטן שרוצה את ה-Web Presence, רוצה להתחיל להביא משתמשים דרך הכלי החדש הזה שנקרא אינטרנט, ו... לאו דווקא רוצה ללכת לשלם 5,000 או 10,000 דולר לדיזיינר שעושה עבודה בשבילו. מצד שני, הוא רוצה את האיכות ברמה מאוד גבוהה ואתרים שהם נראים כאתרים מקצועיים. אז זה מה שאנחנו עושים כוויקס. קצת מספרים וקצת איך אנחנו התקדמנו. החברה קיימת מ-2006. אנחנו לא עשינו אקסיט. אנחנו חברה שהלכה לנאסדק לפני מספר חודשים. לא יודע איך זה עובד עם המודל של יוסי. אבל כרגע יש לנו מעל 40 מיליון משתמשים, גדילה של מעל מיליון משתמשים בחודש, מעל 800 טראבייט של קבצים, של מידיה פיילס, שאנחנו עם הוסטד אצלנו, עם 3 מיליון פייל אפלודס ביום, 300 שרתים, 2 ועוד 1 דאטה סנטרס, גם גוגל, גם אמזון, הרבה דברים והרבה שמחה. אבל קצת בואו נתחיל להסתכל בהתחלה שלנו, אבל אתם יודעים מה לפני ההתחלה. אתם רואים כאן שלושה מספרים. מי שיש לו מושג מה המספרים האלה? יכול לנחש? כמעט. כמעט אזורי חיוג. זה מספר הדפלוימנטס שלנו בחודש האחרון, 698, 150 A-B טסטים ו-432 פיצ'ר טאגלס, שזה אומר שבוויקס כיום הפרודקשן משתנה כל 9 דקות. גם הדבר הזה לא היה טריוויאלי. אז נתחיל בהתחלה. זה הארכיטקטורה הגדולה שלנו, נקדש כאן המצג קצת קטנה, אבל הארכיטקטורה הגדולה של וויקס בהתחלה הייתה טומקאט ודאטאבייס MySQL, ועל זה חיינו ועל זה עבדנו. הדבר הזה היה הדבר הנכון לוויקס. אתם לא יודעים כמה סבלנו ממנו, במשך איזה 4 שנים סבלנו מהדבר הזה, 4 שנים אחרי שאחדנו שרוצים להיפטר ממנו, אבל זה היה הדבר הנכון לוויקס. ולמה אני אומר את זה? כי צריך להבין, סטארט-אפ וחברה, בשלב הראשון, אין לנו מושג מה אנחנו בונים. אין לנו מושג מה המוצר. אני חושב שבוויקס ניסו משהו כמו 20 מוצרים שונים עד שהבנו מה באמת המוצר. כולם סביב וריאציות של אותו דבר, אבל להבין בכלל מה המודל הכלכלי, מה בעצם אנחנו מוכרים, מה בעצם מעניין את היוזרים שלנו. אז בנינו, הפתרון הזה היה פתרון נכון, כי זה היה מה שהיינו צריכים כדי לפתח מהר, להיות גמישים ולהגיע, להבין, לתמוך בעצם בחברה בלהבין מה אנחנו בונים ומה אנחנו מוכרים. בדיעבד, ידענו שאנחנו צריך להחליף את זה. לא ידענו כמה זה יהיה קשה. זה לקח 4 שנים. ומכאן, אני יכול לתת לכם 2 לקחים למי שהולך לבנות חברה, או הולך לבנות סטארט-אפ, או אפילו פרויקט בתוך חברה. אל תנסו לבנות את זה נכון מהרגע הראשון. לא תצליחו. זה באמת לא חשוב. אבל מה שכן, תבנו את זה ככה שתוכלו להתחיל להחליף חלקים בזה בצורה דרגתית. השגיאה שלנו הייתה שלנו זה בעצם איזה ספגטי בול אחד גדול, שזה היה להחליף את הכל או כלום, וזה לקח 4 שנים. ואם היה אפשר לעשות את זה קצת, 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 יכולת להחליף את הדברים בצורה הדרגתית, זה היה הרבה יותר כיף. עכשיו, זה היה, כל הסיפור הזה היה ב-2006 עד 2008, זה התחילת וויקס. לא יודע אם אתם צריכים לראות את זה כאן, אבל זה יש לנו כאן פחות או יותר למטה טיימליין של ההיסטוריה של וויקס, שמתחיל ב-2006, מסתיים ב-2014, והתקופה שבה כל הסיפור הזה קרה, זה היה 2006-2008. ואני אתחיל בעצם ללכת על הטיימליין הזה ולראות מה איפה נקודות המפנה הגדולות בגדילה שלנו של וויקס, ושתחלנו להתמודד ולהבין איך בונים מוצר. המחירות התחילו דרך אגב בסביבות 2008-2009. זאת אומרת, זה עוד היה לפני שבכלל התחלנו באמת למכור, באמת להריץ עסק. כשהתחלנו לצאת ללקוחות, והתחלנו לתת שירות לאנשים, גילינו דבר מזעזע. יש לנו דאונטיימס. ויש לנו דאונטיימס לא בגלל תקלות, אלא בגללנו. אנחנו באים לעשות דפלוימנט, ואנחנו עוצרים את המוצר.
ומזה סיבה לא ברורה, אנשים באינטרנט לא מקבלים את זה שהאתר שלהם לא פעיל לשעתיים ביום. לא ברור לנו למה. בעצם כן ברור, אבל אנחנו כמתכנתים, כאילו, מה, אנחנו עושים דיפלוימנט, עושים דאונטיים. אנחנו הבנו שבעצם יש כאן בעיה שהיא בעיה מאוד יסודית. יש לנו רכיב תוכנה, שהרכיב תוכנה הזה עושה שני שימושים שונים. אחד, הוא נותן, בעצם משרת את האתרים, נותן לאנשים שלנו שהאתרים שלהם יהיו פעילים באינטרנט, והדבר השני הוא נותן לאנשים לכתוב אתרים, לייצר את האתרים. זה שני קונצרנס מאוד שונים. ה-SLA שלהם מאוד שונה. שבאנדם לא יוכל לערוך את האתר שלו במשך שעתיים ביום, ניחה. שבאנדם האתר שלו לא יהיה שעתיים ביום באוויר, לא כל כך. אז הבנה הזאת נפלנו בעצם מתחילת בסביבות 2008, והמשמעות, מה שאנחנו הגענו אליו זה את הבנה שהארכיטקטורה של המוצר שלנו צריכה להיות מבוססת על SLA. בעצם מהו הסרוויס לבל שאנחנו רוצים לתת ללקוחות. ואנחנו הלכנו והפרדנו את המוצר לשני בעצם רכיבי תוכנה, אחד מה שאנחנו קוראים לו פאבליק, שתפקידו רק לשרת את האתרים של היוזרים שלנו, הוא מערכת פאבלישינג, זאת אומרת, יש לנו אזור שבו בונים את האתרים, עושים להם פאבליש למערכת של הסרווינג, של הפאבליק, כמערכת פאבלישינג היא read only, היא מאוד פשוטה, ולכן קל מאוד לעשות לסקלביליות, קל מאוד לעשות ל-DRP, disaster recovery, הבעיות נהיות הרבה יותר פשוטות, הרבה יותר קל לעשות מערכת כזאת בלי דאונטיים. לעומת זאת מערכת האדיטינג, שיש בה, רוב הפיתוח שלנו היה בה, אז יש בה לפעמים דאונטיים, בסדר. יש בה הרבה יותר מורכבות, הרבה יותר ריליסים, הרבה יותר עבודה. וזה בעצם הפעם הראשונה שאנחנו התחלנו להתמודד בעצם עם מה זה בעצם ארכיטקטורה ב-Wix ולמה צריך ארכיטקטורה בכלל ב-Wix. עוד דבר שאנחנו למדנו, אם אנחנו מדברים על זה, למדנו שיש דאטאבייס NoSQL, כולם מכירים, שמעתם את המונח NoSQL, נכון? יש כזה בז מאוד מאוד גדול בעולם. למדנו שאחד ה-NoSQL הטובים ביותר בעולם זה MySQL. כן, דאטאבייס SQL. MySQL, כשעובדים איתו בטבלה אחת, לפי פריימרי קי, הוא NoSQL מעולה. גם מבחינת פרפורמנס, פרפורמנס מעולה, גם מבחינת הדרך לעשות לו אופס, כולם יודעים לעשות את זה, גם מבחינת יכולת לעשות אקטיב-אקטיב בין דאטה סנטרס, למעשה כל מה שאתם רוצים ב-NoSQL חוץ מהסקל-אוט עובד. אם עובדים איתו בכמה נואנסים קטנים, שזה לדוגמה של לא לעבוד עם auto-generated keys, אלא לייצר את המפתחות בעצמכם, GUID keys וכדומה. מאוד מאוד כדאי לעשות את זה, כי ידע שלנו, אלא אם כן יש לכם כבר ידע אינטימי לעבודה עם NoSQL כזה או אחר, קסנדרה, מונגו, whatever, MySQL בדרך כלל כולנו יודעים לעבוד, וגם קל מאוד למצוא אנשי אופס בארץ. אז עד שתגיעו למקום שצריך לעשות בכלל scale-out, זה דרך לוקח לזה די הרבה זמן. אנחנו הגענו עם טבלאות ל-800 ג'יגה, וזה עובד. 800 ג'יגה שטבלה ב-MySQL, בפאטרן הזה עובד מעולה. עד שתגיעו למקום שצריכים שני אינסטנסים, זה כבר מצב טוב. לקח לנו הרבה זמן להגיע למקום הזה. עוד דבר שתמיד שואלים זה דאטה סנטרס והוסטינג. איפה בעצם, מה לעשות? ללכת לאמזון, ללכת לגוגל, לקנות שרתים? מה הדבר הנכון לעשות? אז בעולם יש שני מודלים שמדברים עליהם. יש מודל הקולוקיישן, שזה אומר, אני הולך ואני סוחר מקום פיזי בדאטה סנטר, אני מביא את הבן אדם שלי שלוקח את הציוד שאני קונה ומתקין לי אותו שם ומתחזק לי אותו שם, ובעצם אני משלם על מקום ופאוור וקירור וכדומה. זו שיטה שיש לה יתרון מאוד ברור. אני יודע בדיוק מה הארדוור שיש. יש לי שליטה מלאה על הארדוור. יש לי חיסרון מאוד ברור. אני קונה מראש הארדוור, זה יכול להיות $10,000 למכונה או $1,000 למכונה, תלוי איזה מה אני קונה. בדרך כלל מתמחרים את זה לפי 3 שנים של להחזיק את המכונה. ויש בזה upfront עלות לא נעימה, וזה לסטארט-אפים זה יחסית בעייתי. זה גם פחות גמיש. מצד שני, אנחנו יכולים ללכת לקלאוד. קלאוד, יש בז ענק סביב הקלאוד כבר שנים, ובקלאוד אני יכול לקבל מכונה תוך 10 דקות, או 10 שניות אפילו, ואני משלם רק כמה שאני צריך, ואני יכול לעשות אלסטיות ולהוסיף מכונות שאני רוצה. אתם יודעים כמה מכונות אני צריך היום כדי להחזיק את הפאבליק של וויקס? מישהו יש ניחוש?
זרקו נחושים. כמה אתם מכונות אני צריך להחזיק את הפאבליק של וויקס היום? עם 40 מיליון משתמשים. מישהו זרק כאן 2. זה המספר. 2. למה אני צריך אלסטיות? בסדר? האלסטיות צריך לפעמים, לא אומר שלא. אבל כשאתם הולכים לעבוד עם קלאוד, אתם מגלים כמה דברים מאוד מזעזעים. אחד, אתם מגלים שאתם שווים על unreliable software, unreliable hardware. מה זה אומר? אנחנו מצפים שאנחנו ניגשים לדיסק, אנחנו קלים זמן תגובה של 1 מילי שנייה. בדרך כלל, שזה נען אישו. בקלאוד, בדרך כלל זה 1 מילי שנייה. אבל זה בדרך כלל. לפעמים זה 10 שניות. אנחנו מצפים שאנחנו ניגשים לשרת ב-HTTP, זה מילי שנייה. זה כלום. בקלאוד זה גם כן, זה כלום, בדרך כלל. אבל לפעמים זה הרבה. היה לנו איזשהו, גילינו עכשיו בעיה מסוימת באמזון, שהם תקנו אותה דרך אגב, אבל שאחד מהריקווסטים לקח 14 שניות. למה ככה? באפ אנג'ן אנחנו מגלים כל הזמן שיש פה ושם זמנים של אינסטנס, לוקח לו שנייה שתיים להתחמם עד שבכלל הוא עונה לך. למה? ככה, ככה זה עובד. אמזון, היה איתם בעיות אחרות. שני קלאודס פרוביידרס שונים, אני לא אגיד את השמות שלהם, ואנחנו ניסינו לא מעט, איבדו לנו דאטה. זה מאוד נחמד שמאבדים לך 40 טרה של ווליום, אומרים לך, הוא לא היה, אחרי זה כן היה, אנחנו לא יודעים, אחרי זה כן היה, מצאנו בקאפ, לך תבדוק אם יש לך את כל ה-small files ל-40 טרה. אז לכן המשמעות היא, קלאוד הוא כלי טוב, אבל זה unreliable hardware, וצריך לקחת את זה בחשבון שבונים את התוכנה שלכם. המודל שאנחנו בחרנו בו ב-Wix, הוא מודל של managed hosting. משום מה לא מדברים עליו הרבה. אנחנו שוכרים מכונה פיזית בדאטה סנטר ברנטה חודשית. אנחנו יכולים לקבל מכונה מיום למחר. אני לא יכול לקבל מכונה תוך 10 דקות, אני יכול לקבל למחר. מצד שני, אני יודע בדיוק מה הארדוור, מה הראוטר, מה הסוויץ', איך נראים הרקס. יש לי את כל היתרונות בכל לוקיישן מבחינת שאני יודע מה יש לי בארדוור, ויש לי את הגמישות איפשהו באמצע בין הקלאוד לבין כל לוקיישן. והדבר הזה זה מה שעובד לנו בצורה די טובה, רוב השרתים שלנו נמצאים במודל הזה. מתלושה דאטה סנטר זה המודל, מעבר זה יש לנו אמזון וגוגל. אז מבחינת דאטה סנטר שלנו, כשהתחלנו את התהליך, היה לנו דאטה סנטר אחד באוסטין. התחלנו את וויקס. איפשהו ב-2011, שזה 3 שנים אחרי שהתחלנו למכור, נזכרנו שאנחנו צריכים DRP. כן? נכון, היה לנו סיכון עד 2011 של DRP. ואז עשינו DRP, בינינו דאטה סנטר שני בשיקגו, בשלב ראשון בינינו אקטיב פאסיב, אחרי זה אמרנו בוא נבנה אקטיב אקטיב, נצטרך לעשות אקטיב אקטיב לחלק של הפאבליק שלנו, ואז אמרנו טוב, בואו נמשיך קדימה, בואו נשים דאטה סנטר שלישי באמסטרדם, ונעשה אקטיב אקטיב אקטיב, זה הרי כיף, זה נשמע מאוד מגניב, אז לא. גילינו שלעשות אקטיב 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 יציב משלושה דאטה סנטרס זה לא נעים. יש כל כך הרבה בעיות שנוצרות בזה ופשוט החלטנו שזה, אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה, זה לא רעיון טוב. סתם דוגמה של בעיה, כשעושים אקטיב אקטיב אז עושים דאבל רפליקיישן מכל דאטה סנטר אחד לשני. כשעושים שלושה יש לך רינג של רפליקיישן. כשאחד הדאטה סנטרס מת, הרינג נשבר. זה אומר שהרפליקיישן כבר לא עובד לאחד הכיוונים. שייך תזה את המצב הזה ותוסיף את הרפליקיישן של ה-2-way במקרה הזה. עכשיו, איך מגלים דברים כאלה? איך אתם לומדים שיש בעיות כאלה? יש לנו 4 פעמים שנפל לנו דאטה סנטר. אני מתכוון, לא נפל שרת, אני מתכוון נפל דאטה סנטר. פעם אחת הלך ה-UPS, והפיל את החשמל של כל הדאטה סנטר. תקנו את זה. חודשיים אחרי זה נעשו ניסוי לראות שה-UPS מתוקן. נפל הדאטה סנטר. אחרי זה היה הבאג של היצרן של הדיסקים. כל הדיסקים התאבדו באותו יום. אין לי מושג איך עושים באג שמורג את כל הדיסקים באותה שנייה. באמת מי שצריך לעשות את הבאג הזה, כל הכבוד לו. אבל מישהו הצליח לעשות את זה. ופעם אחרת אמרנו, אחד האנשים שלנו ראה שהוא מעביר קבצים מדאטה סנטר אחד לשני ב-UDP, זה יש לו יותר מדי לוס. אמר, טוב, נעביר את זה ל-TCP. הכל מכוונות טובות. 4 שעות אחרי זה כל המחשבים ננעלו ואי אפשר להתחבר אליהם. עכשיו אחד לא הבין למה, אז עשו להם ריסטארט. שלחו בן אדם שפיזי, עשה להם ריסטארט.
ארבע שעות אחרי זה, כל השרתים ננעלו, ועוד פעם אפשר לגשת אליהם. אמרו, טוב, בסדר, עשו פעם ריסטארט. ארבע שעות אחרי זה, עוד פעם ננעלו. ואתה יכול לחשוד, רגע, מה קורה כאן? מסתבר שה-TCP buffers התמלו למצב כזה שאי אפשר להתחבר למחשב בכלל, בגלל שה-overhead של TCP מול UDP הוא הרבה יותר גדול. ארבע נפילות של דאטה סנטר שלם. אימפקט ליוזרים שלנו דרך אגב לא היה, כי היה לנו את ה-DRP. אז כנראה שהרעיון של DRP, לפחות 2-way DRP, אפילו זה כבר עובד. היום מה שאנחנו עושים, יש לנו את ה-2-way DRP, active-active, ויש לנו DRP שלישי, שזה מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה Service Disruption, שזה יכולת לשרת את האתרים שלנו על טכנולוגיה אחרת, בסטאק אחר, מוונדור אחר, בקלאוד אחר, שזה היום על גוגל ואמזון. זאת אומרת, גם אם היום נכנס לי מטוס בשני הדלטה סנטרס, אני עדיין יכול להמשיך לשרת את האתרים, או אם עכשיו נכנס לי פויזנין לסטאק של הטכנולוגיה שלי, אני גם יכול להמשיך לשרת את האתרים. למעשה, צריך לקרות משהו מאוד מאוד מסיבי שאני לא יכול לשרת את האתרים, ובמקרה הזה לחשוב שמישהו יהיה אכפת. כי זה הקל. וכי, אתה יודע, זה דווקא במקומות האלה, בגלל שזה DRP שלישי, שהוא בעצם סוג של סטנדביי, אז הקלאוד הוא יותר נוח. עוד אתגר שנתקענו איתו, נתקענו, שהיה לנו. כשתחלנו טוויקס, אמרנו, אנחנו בונים הרי אתרים. אנשים שבונים אתרים, מאיזושהי סיבה לא ברורה, אוהבים תמונות. אוהבים לשים תמונות באתרים. מישהו יודע, מישהו צריך להבין למה? אני לא יודע, אני רוצה להבין את זה. בכל מקרה, הם מעלים תמונות. ומסתבר שלשים טומקאט ולעשות אפלוט של הקובץ לטומקאט ולהגיש אותו מהטומקאט, זה עובד במקום מסוים, ושלב מסוים זה לא כל כך עובד, ואז שים סקריפט שמעתיק מהטומקאט את הקבצים לאיזשהו לייטי, לאיזשהו אפאצ'י או לייטי שהגיש את הקבצים, וזה גם כן עובד במקום מסוים, עד שאתם מגיעים ל-500 ג'יגאבייט של small files, ו-LS פתאום לא עובד ביוניקס. שתם די קבצים על הדיסק. ואז מה עושים? אז הבנו שאנחנו צריכים כאן לבנות פתרון, וזה התחיל בערך ב-2009, של להתמודד עם המדיה בצורה רצינית. הבנו שגם כן הדיסק היה נהיה בעייתי, אנחנו גם צריכים פתרון שהוא גם סטורג' וגם ראש HTTP של להגיש את הקבצים, גם צריכים את ה-Dynamic Image Manipulation, כי בסוף בן אדם מלא תמונה במצלמה של 5 מגה, ומציג אותה בגודל אייקון אצלו באתר, ורוצה שזה יעבוד מהר, אין כל כך סיבה להוריד 5 מגה של אייקון בגודל של 100 פיקסלים. אולי כדאי להקטין את התמונה. אז מה שבנינו זה פתרון, שאנחנו קראנו פרוספרו, פתרון שבעצם עושה את הדבר הבא. את הקבצים אנחנו מחזיקים על הדיסק בשרתים, בשרדינג לפי פייל נאם. זאת אומרת, היום יש לנו 32 שרתים בכל דאטה סנטר, כשאנחנו מחלקים את הקבצים ביניהם לפי פייל נאם, וכאשר מגיעה בקשה לקובץ, הקריאה הולכת קודם כל לתמונה, קודם כל הולכת ל-CDN. CDN הוא פרוקסי. אם התמונה נמצאת ב-CDN, קלים חזרה. אם לא, אז הולכים אל אחד מהדאטה סנטרס. בתוך אחד מהדאטה סנטרס האלה, אנחנו נופלים על שרת רנדומלי. השרת רנדומלי הזה ספור עוד לקריאה על השרת שאמור להיות בו התמונה. הוא בודק אם יש לו את התמונה. אם יש לו את התמונה המגיש, אם לא, הוא בודק יש לו ממקשדי לתקבצים שהם בתהליך של לעלות. בודק אם יש שם, אין שם, מחזיר, אם יש הוא מחזיר, אם אין, הוא פונה לדאטה סנטר השני. דאטה סנטר השני עושה את אותו תהליך. אין שם, עושים פנייה לגוגל קלאוד סטורג, שזה ה-DRP השלישי. ותהליך של ממש פולבקים אחד אחרי השני של להגיש את התמונה, כשעל ה-URL של בקשת התמונה יש פרמטרים של הגודל התמונה שאנחנו רוצים, פרמטרים חידוד, פרמטרים של קרופ, ככה שלפי הבקשה, מה שהקליינט צריך, אנחנו נייצר את התמונה הנכונה, on the fly, והיא תיכנס לקש ב-CDN. התהליך הזה, הדבר הזה לקח לנו הרבה מאוד זמן לבנות אותו, ואני לא, לצערי, אני לא יכול להגיד שיש היום את זה כקומודיטי. זה אחד הדברים שהם היתרונות שלנו כוויקס. אנחנו כנראה נפתח את זה כשירות לחברות בעתיד. אוקיי, עובדים על המודל. CDN, מישהו לא עובד עם CDN? מישהו בונה משהו באינטרנט ולא עובד עם CDN? מתביישים להצביע, או שפשוט, אין לאף אחד אין מושג מה זה CDN? אז CDN, Content Delivery Network, זה פשוט קש, אבל זה קש לאינטרנט, ברמת אינטרנט. זאת אומרת, אתה מעביר את הטראפיק דרך ה-CDN, ה-CDN עושה קש לטראפיק, לקריאות HTTP שעוברות דרכו, ובמידה וזה נמצא הוא מחזיר, במידה ולא הוא ניגש לשרתים שנמצאים מאחוריו, שמקנפגים שיש מאחוריו. למה זה טוב?
יש לנו היום איטרייט של בערך 99.9999 משהו ב-CDN. זאת אומרת, השרתים שלי עושים משמעותית פחות עבודה בגלל שיש את ה-CDN. זאת אומרת, מאוד מאוד מהותית. דבר שני שהוא עושה, ה-CDN עושה שם פרוקסי קרוב ליוזר. זאת אומרת שה-latency של היוזר להגיע לקובץ הוא הרבה יותר נמוך. latency מישראל לארצות הברית זה 200 מילי שניות. זה הרבה מאוד זמן. יכול גם ל-400 מילי שניות. latency ל-CDN שיש לו פופ בארץ יכול להיות 20 מילי שניות. יש לך, אם יש לך 20 קבצים באתר, זה כבר נהיה הרבה. הדברים שצריך להכיר על CDN זה שני דברים. אחד, הדרך הנכונה לעבוד עם CDN זה שלהגיד ברגע ש-URL עבר דרך CDN, ה-URL הזה נשרף. לא לנסות לעשות בכלל פלאש ל-CDN או להדכן את התוכן שעומד מאחורי זה. כי זה סך כל קש. עדיף לא להתעסק עם invalidation. דבר שני, אנחנו התחלנו עם ונדור אחד של CDN, ואז גילינו שהעדרים של קש של HTTP, שלפיהם כולם באים לעבוד, נתונים לפרשנות. וכל CDN ונדור מפרש אותם אחרת. ואז צריך לעשות התאמה של איך אנחנו עובדים, איך אנחנו מגישים את הקבצים עבור כל CDN. דבר שני, מסתבר שלכל חברת מדידת פרפורמנס בווב, יש חברת CDN חברה שלה. ולכן כל אחד כזה, בכל טריטוריה, אומר שהחברת CDN החברה שלו היא הכי טובה. בדרך כלל זאת אותה חברה, החברות שמודדות את הפרפורמנס וחברות ה-CDN, כי כדאי להם. ואז צריך באמת לבדוק באיזה טריטוריה, איזה CDN יותר טוב. בהחלט לגיטימי להתחיל עם CDN אחד, וזה מה שאנחנו עשינו. אנחנו עברנו דרך אחד, אחרי זה שתיים, אחרי זה שלושה, אחרי זה שניים, אחרי זה אחד נקנה, אחרי זה מרג'רים, סיפור שלהם. היום אנחנו עובדים לפעמים עכשיו עם שניים שאחד לא קרוי CDN, אבל הדבר הזה עובד, דבר הזה שבאמת שווה. כלי שיחסית לא יקר ומאוד מאוד מועיל לעולם הווב. ועוד נושא אחד מאוד מעניין. אנחנו חברה שתחילה לגדול. בערך ב-2010 קרה שני דברים מעניינים בוויקס, שקרו בערך באותו זמן. אחד, אנחנו התחלנו להבין שיש לנו בעיה. בעיה אחת היא שבעצם המהירות פיתוח שלנו נהייתה איטית מדי. היה לנו רליס שלקח 4 חודשים. מכירים את זה, נכון? שלפעמים באים לעשות לשחרר גריסה, כולנו בטוחים שסיימנו, באים לעשות deployment, זה לא עובד, מתקנים את הבאגים, זה לא עובד, מנסים עוד פעם, זה גם לא עובד, צועקים על מישהו, זה לא עוזר, הולכים לשתות בפאב, זה עדיין לא עובד, וממשיכים וממשיך וממשיך. הגענו למצב הזה, וזה בדרך כלל קורה לחברות אחרי 3-4-5 שנים. העובדה שהגענו למצב הזה, אני לא יודע להגיד אם זה בעיה או לא, אבל הנקודה היא שאנחנו באנו להתמודד עם הבעיה הזאת, וכשאנחנו נסתכל מה בעצם הגורם שלה, אז זה היה שבעצם היה לנו כאן איזשהו ספגטי בול של קוד, היה לנו צוות שעבד בצורה קלאסית, ווטרפול, פחות או יותר, משהו בין ווטרפול לסקרם. רגרשן היה נהיה יותר ויותר ארוך כל פעם, כי אתה לא יודעת מה היה האימפקט של פיצ'ר. ועד היום יש לנו, אני חושב שכבר השרת, הדבר הזה שהפול טייבל סקן, שתרף שאני אספר לכם עליו, הורדנו אותו כי פשוט הורדנו את השרת שעשה את זה. אבל היה לנו איזשהו פול טייבל סקן שהלך ל-MySQL, שאייברן אתה יוצר והולך ל-MySQL ועושה קוארי של כל הרקורדס מטבלה של 800 ג'יגה, שלא יצטרכו להבין איך מגיעים לקונדישן שאייברן מייצר את הקוארי הזה. ובסוף שמנו פרוקסי בין ה-MySQL לפרוסס, שכשורה את הקוארי הזה הוא עיף אותו. ברמה של, בנטורק ביניהם. ולא יצטרכו להבין, לעשות את הרזולושן, כאילו מה גורם לקוארי המוזר הזה? רק שתבינו מה המשמעות של זה, MySQL driver בדיפולט טוען את כל הדאטה לזיכרון של ה-JVM כשעושים query. אז אייברנט משתמש בדרייבר של MySQL, הוא טוען את כל הדאטה לזיכרון, 800 ג'יגה, הפרוסס נופל, תענוג. דרך טובה להתאבד. דבר שני שקרה בערך באותו זמן, יצא אייפד ב-2010. עכשיו, אייפון יצא קצת לפני, ב-2007 או 2008 אני חושב, ולא תמך בפלאש. אבל זה הטלפון, למי היה אכפת? ב-2010 יצא אייפד, שזה כלי לאינטרנט. אנחנו בונים אתרים. היי, אתרי אינטרנט של וויקס לא עובדים באייפד. זה כבר בעיה. וזה מראה שאנחנו היינו צריכים יכולת להגיב מהר. בחיבור של זה עם הדבר השני שאמרתי, שפתאום אנחנו רואים, אנחנו לא מסוגלים לעשות ריליס,
רגע, יש כאן בעיה באמת לחברה. ואז, איך מתמודדים עם הבעיה הזאת? בסדר גמור. איך מתמודדים עם הבעיה הזאת? אז הדבר הראשון שאמרנו, בואו נסתכל, הפרמורק שלנו לא טוב. עברנו עם איזה ווב פרמורק שמתכנת טבעי מהחברה הקודמת, בואו נחליף לפרמורק שהוא מודרני. זה צעד נכון? לא מספיק. ב-2011 התחלנו להבין שהבעיה שאנחנו, הפתרון להתמודד עם זה, זה לעבור לגישה של continuous delivery, שזה כולל בתוכו test-driven, כולל בתוכו culture של DevOps, מה שבעצם הופך, שם את המתכנת באמצע, מעביר הרבה יותר אחריות למתכנת, דורש ממנו הרבה יותר, נותן לו יותר חופש, ובעצם מאפשר להתחיל להתקדם בצורה הרבה יותר מהירה. כחלק מהעניין זה מעבר לסואה, לפרק את המערכת מאותם שני סגמנטים שהיה לנו לרכיבים יותר קטנים, שאפשר לכל אחד לעשות deployment בנפרד. היום אנחנו מעל 60 רכיבים כאלה. עברנו לסקאלה, כחלק מהתהליך הזה, באמצע 2011. עשינו עוד שלב של מעבר ל-TDD ב-2012, והיום אנחנו עוברים למבנה ארגוני, כשהחברה כבר גדלה, הגענו ל-R&D של מעל 100 איש, לטרייבס, לאינגיילס, שזה סוג של מבנה מטריציוני, זה לא בדיוק המבנה המטריציוני הקלאסי, זה יותר מבנה שהוא מכוון של קבוצות, גיילס, מקצועיות וטרייבס שבונים מוצרים. וסלייד אחרון, הדבר הכי חשוב בכל הסיפור הזה זה האנשים. כי בסופו של יום, מי שבונה את החברה זה האנשים, והקלצ'ר בין האנשים, ולכן מאוד מאוד חשוב לגייס את האנשים הנכונים ולהדריך את האנשים ולהשקיע באנשים הנכונים שיש לכם בחברה. אנחנו לקחנו את אנשי QA שלנו, הבנו אותם קורס ג'אווה. לקחנו את אנשי ג'אווה שלנו, הבנו אותם עכשיו קורס סקאלה. לקחנו... זה נשמע מצחיק, כן. אבל באמת, זה דבר שמאוד שעובד. תשקיעו באנשים, תגייסו את האנשים הנכונים, תנו להם את האחריות. התפקיד של מנהלים בארגון, ושל ארכיטקטים, ושל פרודקט, ושל QA, ושל אופס, ושל מרקטינג, ושל ספורט, כולם בסופו של דבר הוא לגרום למשאב הכי יקר בארגון הייטקי, לעבוד בצורה יעילה. והמשאב הכי יקר, גם מבחינת בסוף, ההוצאה זה המתכנתים. משכורות מאוד גבוהות, בדרך כלל כמות גדולה של אנשים, זה הרבה מאוד כסף שאנחנו מוצאים על המתכנתים. והמטרה היא שכל שאר הארגון יתמוך בהם ולא יעצור אותם, כמו שבדרך הרבה פעמים עושים בארגונים היותר קלאסיים. אנחנו לא מפסיקים אף פעם לגייס אנשים, ואנחנו תמיד מגייסים אנשים טובים. כשאנחנו מגייסים בן אדם, חלק מהתהליך הוא כותב קוד, ואנחנו בודקים איך הוא כותב קוד. הרעיון בעל פה נחמד, אבל לא מספיק. ואנחנו כמעט מכפילים את הגודל שלנו כל שנה. זהו. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות לדבר איתכם לאחר מכן. שני דברים אולי שנראה לכם נואנס קטן. יש לנו כאן מסך, שזה מסך שבנינו אין-אוס בתוך וויקס. במסך הזה יש כאן כפתור שהוא highlighted, שהכפתור הזה מתכנת לוחץ עליו. והתוצאה של הלחיצה הזאת זה יצירת release candidate. ואז אותו מתכנת עובר למסך הבא, ולוחץ על הכפתור שיש כאן ועושה deployment. והמתכנת לוחץ על זה. זאת אומרת, אין לנו כאן איזשהו תהליך של מתכנת שולח ל-QA, ששולח קובץ ל-Ops, ששולח קובץ ל-O, באימייל או ב-FTP או משהו. זה לחצה על כפתור. וזהו.